עיר גדולה, בלי חיילים, ואי אפשר לישון. פעמונים מצלצלים, בבוקר יום ראשון. ירח קר על מגדלים, בחורף אמיתי. אני מרגיש פשוט נפלא, אבל זה לא ביתי. מייקל בא ושם תקליט, ברד נדלק בחוץ, ושלום מדבר אנגלית כמו שבקיבוץ. הוא הראה לי את העיר ומאי אשר גדל. אנשים בריאים אבל השמש כאן עולה. אני חייב.